מי אתה? מה אתה עשית עם מזלי? למה אתה מדבר ככה? לא יודע, רציתי שמה דרמטי. טוב. תגיד, מה זה המסיכה הזאת? הבעיה עם המסיכה. לא יודע, היא... מה אתה רואה שאתה דבר? היא נשית. מה אני נשית? יש לשאים כמחוברים הצד הראשי שלהם. איזה פרח, מה יש לך? תראה איזה אופה של מסיכה. לא בסדר, בסדר, זה יפה. אהבת? איפה קנית? לא אספר את הסרט, רוצה שאני גם אספר לך איפה מזלת? דרך אגב, קלטתי את מזל בבקבוק. נחש מי לא ידע איפה הבקבוק. טוב, אפשר להתחיל? בוא נתחיל. פייט! Yes, sir.